בעזרת השם נעשה ונצליח. היום נלמד כמה ממרות מדברי הזוהר הקדוש בשבח התורה, בשבח לומדי התורה, בשבח עמלי התורה, שלצערנו בדור שלנו לא כל כך מתייחסים אליהם בכבוד הראוי, אפילו עד שיש סוף סוף בן אדם שרוצה לעשות הסכם מסחר וזבולון, הוא תורם $100. $100 שיהיה לשותפות בכל התורה שלך. איזה מיני שכר וזבולון זה? הרב פיינשטיין בשו"ת אגרות משה, חלק יורה דעה, חלק ד' סימן למד ז', הוא מבאר שהשותפות שבין יששכר לזבולון, שזבולון היה תורח בחלקו ובחלק של יששכר, וחולקים ברווח של שתי הנחלות. מה הפירוש? הוא אומר שבעצם הרי זבולון הוא כל היום עובד. אז הוא היה נותן ליששכר כל שכר הפועלים בשדות, וכל מה שהיה צריך יששכר להשלים במלאכות של הפועלים. יששכר היה לו נחלה בארץ ישראל, אבל הוא לא יוצא לעבוד. ואנשים שלו גם לא עבדו, כי הבעלים כל היום בבית מדרש, ואנשים בבית. אז מה עושים? מי קונה? מי הולך לקניות? מי מארגן את הכל? כל זה היה זבולון מחשיב ועושה ומהנה את יששכר, כדי שיששכר יישב ילמד. אז לכן היום אפילו ההסכם הזה, יששכר וזבולון, הוא לא נכון על פי ההלכה האמיתית. אבל מה לעשות? למה לא? אם אפשר עוד לנצל את האברכים, לצערנו מנצלים. הזוהר הקדוש כותב לגבי קניין התורה. מביא מה שהגמרא בברכות, דף סמך ג' עמוד ב' כותבת, אדם כי ימות באוהל. זאת התורה, אדם כי ימות באוהל, זה פסוק בספר במדבר, פרק י"ט, פסוק י"ד. מה זה כי ימות באוהל? אין התורה מתקיימת אלא במי שממית עצמו עליה. ככה הגמרא אומרת. מסביר הזוהר, מה פירוש ממית? ולית מיתה אל העוני. למה? כמו שאמרו חז"ל בנדרים, דף ס"ד עמוד ב', אני חשוב כמת. אומר הזוהר הקדוש, אתה יודע מה הפירוש אדם שממית את עצמו על התורה? זאת אומרת, הוא לומד למרות כל הקשיים. הוא לומד למרות כל הבעיות. הוא לומד למרות כל החששות. יש איך לשלם, אין כל כך, יש חובות, יש חוב במקולת, יש כל... והוא עמל, והוא עמל, והוא לומד, והוא עוד דבר, ועוד תורה, ועוד תורה, ועוד תורה, ועוד תורה, ועוד תורה. כל הדברים הללו זה מראה שאתה באמת מגביר חיילים לתורה. וכשאתה מגביר חיילים לתורה, זה נקרא שאתה עמל בתורה מתוך הדוחק. וזה נקרא שאתה מוסר את נפשך לתורה. אדם כי ימות באוהל. ככה אומר הזוהר הקדוש, שאדם כי ימות באוהל, הכוונה עוני. זה מה שמחדש הזוהר בפרשת תרומה, בדף קנ"ח עמוד ב', עמוד שפ"ט, בהוצאה של מתוק מדבש. יש זוהר בהמשך הפרשה שמה, בעמוד שצ"ד בספר הזה של מתוק מדבש, בדף קנ"ט עמוד א', בזוהר. הזוהר כותב שאם אנחנו נתבונן, נראה ספר תורה, איך כותבים אותו? כותבים אותו אש, כותבים אותו אותיות שחורות על גבי קלף לבן. מה רומז הכתב הזה בספר תורה? אומר הזוהר, רומז לבעלי תורה והחכמים שהם שחורים בעולם הזה, לפי שהם משחירים את עצמם על התורה. ככה הגמרא אומרת בעירובין דף כ"ב עמוד א', אין התורה נקנית אלא במי שמשחיר פניו כעורב. לא אדם שלומד ככה, פה חמש שורות, פה שלוש שורות, פה שתי עניינים, פה זה, לא. אלא מה? מתאמץ, משחיר פניו על התורה, ובעולם הבא הם זוהרים ביופיים. זה בעצם הסוד של כתב שחור על גבי כתב לבן. שזה הכתב הלבן, כביכול, מה זה הכתב הלבן? איפה שהאות מונחת, שזה הקלף, זה הכתב הפנימי. הכתב הפנימי
מאיר. אבל בזכות מה הוא מאיר? בזכות הכתב השחור. זאת אומרת, בזכות מה הם אלו, התלמידי חכמים, עולים וגדלים, בזכות שפה מסרו את עצמם על קדושת השם לבוא ולעמול בתורה. המגלקות שימוני במשלה, ברמז תף תף קוף מם, כותב, אליכם אישים אקרא, אלו תלמידי חכמים, שדומים לנשים ועושים גבורות כאנשים. מה זה דומים לנשים? בדרך כלל אישה היא מושפעת מהגבר. הגבר דואג להתחייב בכתובה, לפרנס אותה. האישה לא דואגת לפרנס את הבעל. יש לה דברים אחרים. אבל הבעל, הוא אומר, אני אפלח, ואוזין, ואזין, אני אעבוד, ואני אזון, ואפרנס, כדרכם של גברין יהודאין, אז אדם מתחייב. נו, הוא עומד בזה או לא? צריך לעמוד בזה. כשאדם מחזיק תלמיד חכם, מה הוא חושב? הוא אומר, זה כמו שאני תומך באשתי. אני המשפיע, והתלמיד חכם הוא המושפע. זה נקרא תלמידי חכמים שדומים לנשים. אבל באמת עושים גבורות כאנשים. כל השפע מגיע בזכות ה... כל השפע של כל העולם מגיע בזכות התלמידי החכמים. הם נראים אומנם כנשים. נראים מושפעים, נראים. זה מה שאומרת הגמרא בברכות, דף י"ז עמוד ב', כל העולם כולו די לו בקו חרובים, וחנין הבני, כל העולם כולו ניזון בשביל חנין הבני, וחנין הבני די לו בקו חרובים. מערב שבת לערב שבת. הלוואי וכל העולם היה ניזון בקו חרובים. אבל כל העולם אוכל שוקולדים, ממתקים, סטייקים, הכל, בזכות חנין הבני. וחנין הבני מספיק לו, קו חרובים. ובעצם, התלמיד חכם, כיוון שהוא מחובר לתורה, כשהוא לומד תורה, הוא מקיים ומחיה את העולם. אומר הזוהר, גם שם בפרשת תרומה, בדף קוף סמך א' עמוד ב', עמוד תף כף דלת, במתוק בדבש, שכשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הסתכל באורייתא וברא אלמה. הקדוש ברוך הוא, איך הוא ברא את העולם? הוא ראה, בתורה כתוב, לא תרצח, סימן שיהיה אפשרות לרצוח. אז יש אנשים שהדרך של המיטה שלהם, אם ירצחו אותם, תהיה כך. בתורה כתוב עין תחת עין, אז סימן שיהיה עין. בתורה כתוב אור ואי אור. כל מה שכתוב בתורה, בדינים, בהלכות, לא תבערו אש בכל משפטיכם, סימן שצריך אש. ועל ידי זה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ולכן אומר הזוהר, שאדם שמסתכל בתורה, אז הוא בעצם עושה כמו הקדוש ברוך הוא. הוא מקיים את העולם. כמו שהקדוש ברוך הוא כשברא את העולם מסתכל בתורה, כשאתה מסתכל בתורה, אתה בעצם מקיים את העולם. יש עוד דבר בזוהר, גם פרשת תרומה, דף קנ"ה עמוד ב', עמוד שנ"ג, במתוק מדבש, שגם מדבר על מעלת התורה. הוא כותב שבשעה שעם ישראל מתבטלים מהתורה, אז כביכול נחלש כוחו של הקדוש ברוך הוא. דכתיב צור ילדך תשי, פסוק בדברים, פרק ל"ב, פסוק י"ח, פירוש הקדוש ברוך הוא שהוליד וברא אותך כדי לקיים את תורתו, החלשת את כוחו על ידי ביטול תורה. יש מושג כזה שאנחנו הכוח של הקדוש ברוך הוא. אנחנו כביכול באים ונותנים כוח לקדוש ברוך הוא, כמו שאומר הכתוב בתהילים, פרק ס"ח, פסוק ל"ה, תנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו ועוזו בשחקים. מה זה עוז? כי בכל לתת כוח. ולכן אומר הזוהר, במקומות כאלה שאין הרבה לומדי תורה, על הצדיקים שנשארים בעסק התורה וקיום המצוות, יש להם לחגור מותניהם ולעשות מצוות ומעשים טובים כדי לקיים את התורה יותר מן הראוי לצורך עצמם. כדי שיספיק צדיק אחד כנגד הרבה אחרים. על ידי לימוד תורתו, להשפיע על כולם. זאת אומרת, כשאנחנו רואים כמה חסרים בלימוד תורה, אנחנו מחויבים לבוא ולהשפיע וללמוד ולטרוח כפול. לא להגיד, אתה יודע מה, הם לא לומדים, בשביל מה אני אלמד? לטרוח בכבל כפליים. לבוא ולעסוק בתורה. היה הרבה גאונים שעסקו בתורה, הרבה גאונים שהיה להם הזדמנות לעשות הרבה כספים, ועם כל זה הם בחרו לעסוק בתורה, הרבה גאונים שהגיעו לחרפת רעב. חרפת רעב בשביל לעסוק בתורה, והייתה להם אפשרות, רק תצא החוצה,
רק תלך תעבוד, רק תעשה איזה משהו, רק תסגור את הגמרא. שום דבר. הרבנית מרגלית יוסף, זכר צדיקה לברכה, אשתו של מרן הרב עובדיה יוסף, אחרי שהיא סגרה כבר את השידוך עם הרב עובדיה, אמרו לה, את משוגעת, מה הוא ייתן לך לאכול? ספרים? שמענו שהוא אוהב יותר מדי ספרים. מה תאכלי בבית? לא יהיה לך מה להכין את הילדים. הוא כל היום יושב ולומד. למה עשית הטעות הזאת? למה בחרת אותו? למה יש פה עוד מישהו שרוצה אותך? היא הייתה מאוד מאוד חכמה, הרבה הרבה דיברו בנכבדות, אמרו לה, עזבי, יש פה סוחר שיעשיר אותך וידאג לך לאוכל כל ימי חייך. מה הלכת לנער עובדיה הזה ממשפחה של עניים? בשביל מה? והיא לא ויתרה. היא זכתה למה שאלפי נשים, אלפי בחורות באותו דור לא זכו. להיות אשת חבר כחבר, להיות אשתו של מרן הרב עובדיה. וזה למה? היא הבינה, בסדר, אולי לא יהיה כל כך הרבה מה לאכול, אבל בטוח שתורה יהיה בבית. תורה והרבה תורה. הרעיון הוא שבעצם כל אדם הוא חייב הרי ללמוד תורה. כל אדם הוא מחויב להשקיע בתורה. רק מה, הרבה פעמים בן אדם אומר, אתה יודע מה, אני בסדר, אני אשקיע בתורה, אבל אין לי את כל היום להשקיע בתורה. קובע עיתים לתורה, אבל אני רוצה שכן יהיה לי זכויות. מה אני עושה? יגרום למישהו אחר שיזכה, ואז גדול המעשה יותר מן העושה. אבל מה, אם בן אדם מתקמצן גם על זה, אז הקדוש ברוך הוא אומר, בשביל מה אתה תורח ומוציא כספים? על מה? על שטויות, על אוכל, על הנאות העולם הזה, בעוד שלגבי העולם הבא, לגבי התלמידי החכמים שלי, לגבי אלו שעמלי התורה, לגבי אלו שמחברי ספרים, מחברי הלכות, פוסקי הלכות, גדולי תורה, כל אלו כמה שמת עליהם? כמה השפעת עליהם? ואם אנחנו נשים לב, אנחנו נראה, אם התלמיד חכם כשהוא לומד תורה, הוא מקיים את העולם, הוא מקיים את העולם, אז בעצם בזכותך, מיליונים של אנשים לא מתים, לא נפתחות מלחמות, בזכותך. אין אסונות טבע, אין צונמי, אין אנשים שנהרגים, אין שיגעון לאסד שלירות בבני עמו, בנשק כימי קטלני. אין לכל מיני שליטים רודנים שיגעון לשחוט את בני עמם. למה? כי אתה משכין שלום בעולם על ידי התורה, על ידי כוח התורה, על ידי עמל התורה. אתה בעצם מנהל את העולם. אתה בעצם זה שמשפיע בכוחך על כולם. וזה ההבדל בין אדם שלומד תורה לאדם שלומד כל חוכמה. אם למשל אדם לומד פיזיקה, לומד אגרונומיה, לומד אסטרולוגיה, פסיכולוגיה, לא משנה מה. קח אותו לתפקיד אחר ממשהו, כלום, לא קשור. לא קשור, לא יודע. פיזיקה, פיזיקה. אדם לומד חשבון, זה לא אומר שהוא יודע גם דקדוק. אדם לומד דקדוק, לא אומר שהוא ידע חשבון. אבל בתורה, כשאדם יודע משהו, צריך להיות שליט בהכל. אין כזה דבר. אם אתה לומד דבר אחד, אתה חלקית. אדם שלומד תורה, הוא יודע את הכל. אם הוא לומד טוב, החזוני, שהוא באים, מתייצים אותו לענייני רפואה, מתייצים אותו לענייני חשבון. היה ממש, מכלול החוכמות היו בו, כשלומד תורה. אבל בדבר, בתורה יש הרבה יותר דבר גדול. התורה היא שונה מכל החוכמות שבעולם. התורה היא מיוחדת, התורה היא מחלקלת את האדם ודואגת לו בימי צעירותו, בימי זקנותו, ולא רק דואגת לו מבחינה גשמית, אלא דואגת לו לשנות אותו ולהפוך אותו לבן אדם. זה ההבדל בין התורה לשאר החוכמות. אדם בסדר, יכול ללמוד חוכמות, אבל זה לא יהפוך אותו ליותר בן אדם. אנחנו הרבה פעמים רואים שיש אנשים שלמרות כל הידע שלהם, למרות כל החוכמות שלהם, עושים כל כך הרבה טעויות. למה? כי חסר להם הנקודה, חסר להם את המתכון האלוקי. המתכון האלוקי זה התורה. אם אתה הולך לפי התורה, אז כמו שהקדוש ברוך הוא יסתכל בתורה, ואז בראת העולם, ככה גם אתה תסתכל. תלמד איך לברות, תלמד איך ליצור, איך לברור חיים משפחת קינים, איך ליצור קשר בין אבא לבן, אבא לבת, אמא לבן, אמא לבת, קשר לילדים, קשר אהבה. אם בן אדם מתבונן בזה, בעצם הוא יראה כמה זיכוי הרבים הוא יכול לעשות, כמה הצלחות הוא רואה. ויהי רצון שהקדוש ברוך הוא יזכה אותנו לשפע ברכה והצלחה ולשמח אותו יתברך. אמן.